בארבעת החודשים האחרונים מנהלת אוקראינה מלחמה נגד רוסיה, לאחר שזו פלשה לשטחה באגרסיביות. אלא שלאחרונה מתחזק השלטון בקייב חזית נוספת, נגד ישראל. Ми все це високо цінуємо за всі ті слова, які прозвучали на нашу підтримку у вашому суспільстві. Я вдячен вашому великому народу. Україна מבקרת את ישראל בעקביות, מאז שהפלישה הרוסית לשטחה החלה. תחילה התעלם הנשיא זלנסקי יהודי מהאמת ההיסטורית וטען כי לישראל חוב מוסרי לארצו לאור מה שתושביה עשו עבור היהודים בשואה. לאחר מכן, השגריר בישראל יבגן קורניצ'וק קיים מספר מסיבות עיתונאים מתוקשרות במהלכן טבע מהשלטון בישראל לספק למולדתו ציוד מלחמה מתקדם, מערכת כיפת ברזל למשל. ישראל מסרבת לכך עקב שיקולים ביטחוניים הנוגעים למערכת היחסים בין סוריה לרוסיה. You please tell me how you can kill with this thing. הערב אנחנו מפרסמים כי הדרישות הללו נמשכות. אחד מהצעדים הנשקלים כמחאה נגד מדיניותה הניטרלית של ישראל הוא ביטול הפטור האוטומטי מויזה לישראלים בתקופה הקרובה. בתרגום אחר, במידה וזה יקרה, יערם קושי משמעותי במיוחד על עשרות אלפי ישראלים המבקשים להגיע לציון קברו של רבי נחמן מאומן שבאוקראינה לקראת חגי תשרי. לדופומגרטי, ז'רפי תקוי הרייס. Я ставлю вам це запитання, бо знаю, що вам не байдуже. אחת מהסיבות להידרדרות ביחסים, כפי שחשפנו כאן לפני מספר שבועות, היא העיכוב בביצוע החלטת שר הבריאות ניצן הורוביץ, במסגרתה נענה לבקשת קייב, להשפז כאן בישראל פצועי מלחמה מאוקראינה. העובדה שלמרות ההיענות, הפצועים הללו עדיין לא מגיעים לכאן, הובילה לקמפיין תוקפני מטעם שגרירות אוקראינה בישראל, שם טענו כי הפצועים הללו לא זוכים לקבל טיפול רפואי בישראל, רק משום שהם אוקראינים. לצד זאת, החלטת ישראל שלא להצטרף לסנקציות המערב נגד רוסיה ולשמש כנתיב מילוט אופציונלי לרוסים מפני הסנקציות האלו, גוררת ביקורת נוספת מצד קייב. בימים הקרובים ייכנס יאיר לפיד לתפקידו כראש הממשלה. בחודשים האחרונים קרה לחלק מהפעולות הרוסיות באוקראינה רצח עם. בהתחשב בכך שהמלחמה באוקראינה כנראה לא קרובה לסיום, בשבועות הקרובים נדע. האם מדיניות ישראל תשתנה או שהביקורת מקייב תחריף אפילו עוד יותר?